משגע ולפרדס עם משריה טוב, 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 על הלב טוב, טוב, טוב בחלון שם מערה בוא נראה, בוא נראה בסרקת שערה בוא נראה, בוא נראה הגדות פרחים ברחוב כך אחד בוא אדום בשם צהוב אין אחד, אין אחד ילדים ברחוב רצים למה לא, למה לא ציפורים על העצים למה לא, למה לא האוויר מלא אביב זה נכנע, חיפה, חיפה, תל אביב זה נכנע, זה נכנע וטוב, וטוב, וטוב לי על הלב טוב, טוב, טוב שהשמש כבר זורחת, ששרים כבר במקלחת, שהשקדיה בורחת, שישר למות מנחת. טוב, טוב, טוב לי על הלב, טוב, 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 הגסים בתפוחים, רק היום, רק היום, מספיקים סמבו, רק היום, רק היום. בוא לכרמל, הסתכל איזה נוף, כמה פרחים, זהירות לא לקטוף. בוא ותראה את הגן מהבהי, בוא תעלה ותראה שכדאי. בוא נפטפט על החוף השקט, על הפוזאי יד ביד מתנדנד. יש עליות ויש ירידות, והבנות ככה מנדנדות. יאללה שוש! בוא ותראה שיש מה לראות, יש מה לראות בחיפה. בוא ותראה שיש מה לעשות בחיפה, בחיפה. בוא ותביט גם בלי מכונית, יש כרמלית בחיפה. במדרכות הולכות החתיכות של חיפה, של חיפה. ונשב על ספסל במצפור שם על ההר מהבב מגלות ובנמל הספינות מוערות יש טלסקופים ויש מה לראות לונדו הכל וקופית של משקה קופצה תרקוד מה אתה מחזק לילה יורד ומתחשק לטייל בוא נסתלק לחושות הקרמלות הראשון, המדהים של מקצה אולטרה אברסט הראשון בישראל עם 25 סיבובים של המירוץ שאתם עשיתם עכשיו תעמדו על הרגליים, קבלו את מנש! אתה לא נשברת, אתה רצת בלילה כשהקמנו את המסלול וחייכת, ועצרת לדבר איתנו והיית קול, והלוואי ואני אהיה כמוך יש מה לראות, יש מה לראות בחיפה בוא ותראה שיש מה לעשות בחיפה